אז מה קורה חברים? כאן עמוש ביותר טון חדש של בייבלייד. והיום יש לי את הבלייד הכי מיוחד בעולם. זה פניקס פחד. הבלייד אחד הרסניים שיצא עכשיו בעידן 2000. אז בשביל הפניקס החמוד הזה, בואו ננסה להגיע ל-5,000 לייקים. הפעם אני עולה כי זה ממש נדיר. ו-1,000 סאבים. ובואו נתחיל לפתח אותו. אני רק מקווה שהוא מקורי. ככה אני יכול עכשיו לעשות עוד צ'ינק. אוקיי, זה סתם איזה חוט. וזה הבלייד עצמו. ושיט, זה לא מקורי. איי איי איי, עוד פעם הם נפלו עליי. טוב, העיקר שיש את הברזל והדבר הזה. מה זה זה? מה זה זה? זה המשגר עצמו. לפחות שיש לי את הכיפה. אבל תגידו לי, גם אם הכיפה הזאת נראית מקורית, חייב שזה יהיה מקורי, כי אם זה לא מקורי, אז... אם זה לא... טוב, עזבו את המקורי, לא מקורי עכשיו. תרשמו לי בתגובות, אם אתם אוהבים את הבליד הזה, אני מת עליו גם ככה. ו... פותחים אותו. חכו שנייה. אני אשם אתכם דקה פה. היי, עכשיו אתם רואים אותי, את הבלייד. אופ, פתחתי אותו עכשיו בקלות. וזה הפניקס שלנו. עוד דקה אני שם אראה אותו יפה יפה. זה פניקס פחד האמיתי שלנו. אני לא חושב אם הוא, אני לא יודע אם הוא מקורי. סתכלו עליו דקה. לדעתי הוא טיפה כזה מקורי, אפשר לומר. זה סתם איזה חוד כזה. אבל הכיפה ממש אהבתי, תראו. זה נראה כמו פניקס, רק עתק שחור מהיידיס פחד. ממש אהבתי אותו. ובואו ננסה להרכיב אותו. מקווה שזה לא יהיה קשה. הנה אתם רואים אותי שוב. סליחה שאני ככה, פשוט אני לחוץ בגלל שזה הבלייד הראשון שאי פעם ראיתי בחיי. אז הנה שמים לו ככה את החוד. יואו, לא הוצאתי סרטון של בייבלי ממש ממש מזמן. אוקיי, הנה הוא, אני אסדר אותו. וואו, תראו איך הוא מסתובב, תראו איך הוא מסתובב, זה פשוט לא יאמן. אומייגאד. ואז חברים, מקווה שנהנתם, ואם נהנתם אל תשכחו את כל המטרות, ויאללה ביי.